יום, הוא נולד בפתח תקווה, תוך כדי סופת ברקים. הרופא אמר חמודי, רק שאין לו מרפקים, אפשר לחיות עם זה. שאל אביו והתנשא, והרופא שאם אפשר, אבל בארץ זה קשה. בתור לאוטו גלידה, בסמטה קטנה בעיר, הילדים דחפו אותו הצידה, הוא לא היה מחזיר. בשביל לזוז קדימה אתה תמיד מה שסימן יכול מרפק אחד ימינה מרפק אחד לשמאל בשביל לזוז קדימה אתה תמיד מה שסימן יכול סיים כחל ורופא זה היה כבר אצלו בטבע עמול מאחד עד שבע היית עשר מים קבע לא תודה נגד אמיתי חלב מרפקים זה בטוח Don't worry, אסמה, מממנים לך פה ניתוח אם עד עכשיו היינו במבוא הנה מרפקים חדש מהמפעל אמריקה זה פה הוא מרגיש כמו מיליון דולר אחרי לנסות לפגוע מרפק אחד שם ומרפק אחד פה זה עובד, זה מתחיל לפגוע כולם עברו אחורה, הוא אף אל הפסקה שקל ועוד שקל, דרגה ועוד דרגה הילדים כבר לא צוחקים, נפתחו להפקים אמרו וואלה, הוא יצליח זה יש לו מרפקים צוחקים מרפק אחד ימינה מרפק אחד לשמאל בשביל לזוז קדימה אתה תמיד משאיר סימן כחול מרפק אחד ימינה כן השארת את תושבי העיר עם סימנים כחולים כמו שהיו לך בימים פחות קלים הם השחיזו מרפקים מחכים לעוד מחכים לעוד ומחכים לעוד מחכים לעוד משים להיכנס חפץ לעוד עוז עוד שלטון עולם תחתון עוד שלטון עולם תחתון עוד שלטון עולם תחתון בשביל לזוז, אתה תמיד משאיר סימן כחול